שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק 5 של יומני הסגר. אנו ממליצים לכם לכבות את הטלפונים כדי לא להפריע לאחרים, אלא אם כן אתם צופים בטלפון ואז מן הסתם תשאירו אותו דלוק כי לא תוכלו לראות את הפרק. אנו ממליצים גם להשתמש באוזניות בשביל הפול אפקט. תנו. בפרקים הקודמים של יומני הסגר, בר הביא מחיצה הביתה ונאלצנו לצייר על הקיר. איכשהו זה מתקשר, פשוט תזרימו איתי, בסדר? סורי על הרעשים ברקע, אני משחקת עם גולות. ואז כתבתי שיר על ארנונה. חשבון ארנונה, חשבון ארנונה, אני משלמת על החשבון טונה. בוקר טוב, אני התעוררתי וגיליתי שבאמת מעריכים את הסגר, שאני פשוט לא אכנס למה אני חושבת על זה. אבל אם מעריכים את הסגר, זאת אומרת שיומני הסגר ימשיכו חזק, מה עוד יש לי לעשות בעצם? אז ניסינו לשים את המחיצה הזאת בכל פינה בבית, ואז מצאנו פתרון מושלם, מרקט פלייס. אז העלינו את זה לפייסבוק, והנה אני מנסה להדגים את הגובה של זה. אז בר כתב את הגובה, את הרוחב, וזה שאנחנו גמישים במחיר, בדיוק כמו שאני מנסה להתגמש בתמונה. הנה התמונה אם שכחתם. עכשיו, זה נכון שבקורונה לקחו לנו את האפשרות לראות הופעות, אבל אני מקבלת לשמוע בלייב הופעה כל יום. השבוע זה תורי לנקות, ואם תהיתם למה זה לוקח כל כך הרבה זמן, זה למה. טוב, עכשיו אמיתי רגע, ביבי, אני יודעת שאתה רואה את זה, בבקשה תשחרר את הסגר, אז זה לא ייתכן שזה ימשיך ככה. שלום לכל הבנים והבנות, היום אנחנו הולכים לסדר את החדר שלי, בואו תראו. פאו פאו פאו, טרנזישן מטורף. איך החדר מסודר כל כך? יו, מה, מה, יש מסיבה? מסיבה בקומה השנייה. יו, רגע, לא, שיט, אני גרה בקומה השלישית. בואו נעשה את זה מחדש. ברוכים הבאים שוב, בנים ובנות, והלא בינארים, סליחה, אני תמיד שוכחת את זה, בואו נתחיל. פאו פאו פאו, טרנזישן מטורף. איך החדר מסודר כל כך? מה? יש מסיבה אמיתית? אמיתית בקומה השלישית? יו. אז הגיע הזמן לארוחת צהריים, ואני התקשיתי קצת למצוא את החור שממנו מוצאים את הגזרים. זה נשמע גס, למה זה נשמע גס? אז הנה אני מגרדת את הגזרים, כן קוראים לזה לגרד את הגזרים? anyway, זו התוצאה הסופית, לא, זו לא התוצאה הסופית, זו התוצאה הסופית. בעצם לא, מה שהיה לפני זה כן התוצאה הסופית, כי בסוף אכלתי את זה, וזה הסוף, וזה למה קוראים לזה סופית, מהמילה סוף, כן, סמך וו פי. מי אמר שאני לא יודעת מתמטיקה? ואז אני ובר מצאנו בסיס מיטה מתחת לבית שלי, שהיקום סידר לי בדיוק את הבסיס מיטה שאני צריכה, אז תודה יקום. תודה יקום על הבסיס מיטה. וואי, הפרק הזה נורא מוזיקלי, תגידו לי אם אתם בכלל אוהבים את זה. אוקיי, ואז הלכתי ברגל מהעבודה וראיתי את החתול הזה ברחוב, הוא כמעט נדרס, אז העליתי פוסט לפייסבוק, לקחתי אותו איתי הביתה, הייתי בטוחה שזה נקבה, אז בגלל זה כל הקליפים הבאים הולכים להיות בלשון נקבה. תקשיבי לי טוב, את מאוד חמודה ומאוד יפה, ואני אומרת, תשברי לי פה דברים בדירה, את חוזרת החוצה לרחוב. והוא באמת שבר לנו מלא דברים בדירה, הפילו לציצים, עשה ים בקקי, אבל לא החזרתי אותו לרחוב, אל תדאגו. אני עושה לך טובה שאני הבאתי אותך, סבבה, אז את לא תשברי לי את הבית, נכון? תגיד לי שאת לא שוברת לי את הבית. היי, היי, אני מדברת איתך. תסתכלי עליי כשאני מדברת איתך. מה אתה צריך? מה אתה רוצה ממני? ובאמת כעבור יום אחרי מיליון שיתופים בפייסבוק ומלא פוסטים, מצאנו את הבעלים של תום, שאגב גרים במרכז יפו, אני לא יודעת איך הוא הגיע אליי, זה 3.5 קילומטר מפלורנטין, אבל למזלו אספתי אותו באמצע בבול. כן, אני צדיקה. כן, תשלחו לי כסף על זה. אני ארשום לכם את הפרטי אשראי שלי ואתם תשלחו לי מלא כסף, כי אני צדיקה. ושהצלתי את תום. אגב, קוראים לו תום. איזה חמוד. טוב, חברים, כך יסתיים לו עוד פרק. כמה עצוב. כמה עצוב.
אבל אם תרצו לראות עוד פרקים בהמשך, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על הסאבסקרייב. זה לא עושה כלום ואני לא מרוויחה מזה שקל. ואני אשמח מאוד אם תעשו את זה. בגלל שזה נראה טוב על הקורות חיים. תעקבו אחריי באינסטגרם, בטיק טוק, ותשלחו לי כסף בביט, כי אני, כמו שסיכמנו, צדיקה. חומוס.